שפצור הבא שאנחנו נלמד הוא קשר מוט, נועד לאחיזה מאוד חזקה. בנוסף לקשר מוט אני אלמד אתכם קשר בוהן, איך לסגור את הקשר מוט ולא לאפשר למיתרים ריקוד ומשחק. לצורך העניין, זה השפצור שאני צריך לעשות עליו קשר מוט. אין לי אפשרות כניסה מהצד, אלא אני חייב ללפף את זה עליו. מה שאני עושה זה דבר כזה. לוקח את המיתר, מניח. יצרתי פה X, דומה מאוד לאלף א'. המיתר לא עושה עוד ליפוף, הוא פשוט נכנס מתחת ל-X, בצורה הזאת. פה יצרתם קשר מוט. בשביל להבטח את המיתר, אני עושה פה סיבוב נוסף של קשר רגיל, כמו שכולם מכירים, בצורה הזאת. עם המיתר הזה אני ממשיך לשפצר ולקבע מוטות אחרים, סנדות וכדומה. את המיתר הזה אני חייב לסגור, כי אם אני לא אסגור אותו, הוא ייפתח. וזה נקרא קשר בוהן, שאני פשוט סוגר עם המיתר בצורה הזאת. בשביל להצמיד את הקשר לסוף שלו, אני חייב לסובב את הקשר עם כיוון השעון. מסובב ימין ומעדק. מסובב ימין ומעדק. אפשר לעשות את זה יותר מהר, אני עושה את זה לאט שאתם תבינו. מעדק, ובסוף מניח את האצבע ונועל. מה שיצר פה זה בעצם סטופר לקשר. את המיתר הזה אני חותך, שורף ועושה כובע. עם הארוך אני יכול להמשיך לשפצר, ושום דבר לא יזיז את הקשר מהמקום.